אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי הם עשרת הצדיקים? אני אשאל אתכם את זה עוד פעם. מי הם עשרת הצדיקים שהובטח להם עוד בחייהם להיכנס לגן עדן? אליעזר בן יהודה. לא, מי זה אליעזר בן יהודה? אליהו הנביא. יפה. הוא מדבר על חיי השפה. בואו נשמע אותם, כן? חנוך בן ירד, אליעזר עבד אברהם, בתיה בת פרעה, שח בת אשר, אליהו הנביא. חירם מלך צור, עבד מלך הכושי, יעבד בן רבי, משיח בן דוד, יהושע בן לוי. עשרה. הובטח להם בחייהם להיכנס לגן עדן. אומרת התורה, יש איזו אישה אחת שמה, קראו לה סרח בת אשר. מי זאת סרח? הייתה הבת של אשר, אחד מ-12 השבטים. ולמה היא נכנסה לגן עדן שהיא הייתה חיה? איך זה קרה? בואו תקשיבו. אומרת התורה שהאחים באו ליעקב אבינו, הוא כבר היה בן 130 פלוס, להגיד לו שיוסף נגלה אליהם והוא עוד חי. עכשיו, איך הם יגידו לו את זה? איך הם יגידו לו את זה? אבא שומע, יוסף חי והוא במצרים. לא, מה פתאום? למה? אני יכול לקבל את כיף ולמות במקום. אומרת התורה ש-22 שנה הוא היה באבל עליו. היה באבלות קשה מאוד. נכון? אז מה אומר? אומר הספר הישר שהם שלחו את סרח. סרח בת אשר. תקשיבי, לכי לסבא, תנגני לו בכינור שלך ותגידי לו שיוסף חי. איך אני אגיד לו את זה? תלכי אליו, תנגני לו בכינור, והיא באה לסבא, סבא, אני יכול להגיד לך משהו? אולי, כן ביתי, את יכולה. אני יכולה, אבל לנגן לך איזה משהו? אבל אני באבלות. יוסף מת, דוד שלך מת. הלך לי הילד! איך אני אשמע מוזיקה? אבא, סבא, אתה כבר 22 שנה אתה באבלות. תן לי רגע להגיד לך איזה משהו, אני רוצה לנגן לך, סבא. אומר ספר הישר, לקחה את הכינור שלה ובאה אליו והתחילה לנגן לו. מה היא נגנה לו? עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, עוד יוסף, עוד יוסף, עוד יוסף חי. פתאום, מה קרה? ותחי רוח יעקב אביהם, חזרה לרוח הקודש. ומה אומר ספר הישר? בירך אותה, אמר לה, ביתי, אל ימשול בך מוות עד עולם, כי יחיית את רוחי. בירך אותה, אמר לה, בך, בת שלי, לא ימשול בך בחיים מוות. למה? יחיית את רוחי. מכאן מה אתה לומד? מי שמחיה אנשים, מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו?